הצבי ישראל על במותיך החלל, איך נפלו גיבורים. אל תגידו בגת, אל תבשרו בחוצות אשקלון, פן תשמחנה בו פלישתים, פן תעלוזנה בלא תערבים. הרי בגלבוע על טל ועל מטר עליכם ושדה ברומות, כי שם נגאל מגן גיבורים, מגן שאול ולמשיח בשם. מדן החללים, מחלב גיבורים, קשת יונתן לא נסוג אחור וחרב שאול לא תשוב ריקם. שאול ויונתן הנאהבים והנעימים בחייהם ובמותם לא נפרדו, מנשרים קל ומעריות גבהו. בנות ישראל אל שאול וחנה, המלבישכם שנים עדנים, המעלה עדי זהב לבושכם. איך נפלו גיבורים בתוך המלחמה, יונתן על במותיך החלל. צר לי עליך אחי יונתן, נעמתה לי מאוד נפלאתה, בתך לי מאהבת נשים. איך נפלו גיבורים ויובדו כלי מלחמה.